שלום וברכה, כאן יעל גתנו, הטוב שבך כבר כאן, והיום קראתי לשיחה שלנו אם כבנותיך. לקראת שנה חדשה בחודש אלול ותשרי, אחד ממשפטי התפילה שלנו זה אם כבנים אם כעבדים. אבינו מלכנו. אנחנו פונים לבורא עולם, אנחנו מביטים על עצמנו בשני אופנים. פונים לבורא עולם כעבד וכבן. מסתכלים על עצמנו בעיניים של חייבים ובעיניים של יראה ודרישה, ומסתכלים על עצמנו בעיניים רכות של חמלה ואהבה. אני רוצה שנצלול בתוך המקום הזה. אנחנו בימים עם המון סיוע משמיים, אבל קודם כל נתייחס לילדה שבתוכנו. הרבה שנים, הרבה פעמים, הילדה שבתוכי מסתובבת עם תחושה שדורשים ממנה, שיאהבו אותה רק בתנאי שיש ציפייה ויש התניה כלפי האהבה שלה, כלפי המקום שלה פה בעולם. איזשהו מבט נוקשה, מבט שרק אם אני אכבוש, רק אם אני אשיג, רק אם אני אצליח, אז אני בעלת ערך. אז יש לי זכות להיות קיימת. ולעיתים הדבר הזה מביא לחוסר סבלנות ולקושי גדול לשהות בדרך. ותזכרו שעיקר המלאכה שלנו היא הדרך. אין לנו שום חיזה לתוצאות. ובכל זאת הילדה כמו ניסתה לשלוט והייתה חסרת סבלנות בדרך וניסתה לשלוט בתוצאה. כן, איך אמרה לי מישהי, עד תאריך זה אני צריכה להשיג את זה. שמע, זה לא עובד ככה. יש לי יכולת לעשות את ההשתדלות שלי. והילדה, הדבר הזה או שהיה מוציא ממנה אקסטרים של השתדלות, או שמוציא ממנה רפיון וייאוש. אוקיי? כשאני מודדת את עצמי ונותנת לעצמי מקום וערך רק דרך התוצאה, רק האם הצלחתי או לא הצלחתי, אפשר לסמן וי או לא, זה מוציא ממני או התרוצצות, או רפיון, ובשניהם אין שקט למערכת. יש תחושה של חוסר מקום, תחושה של חוסר ערך, חוסר זכות קיום. אין לי זכות להיות קיימת כשעוד לא השגתי, כשעוד לא כבשתי, כשעוד לא השגתי. והמקום הזה יכול לפתח ולהוציא ממני או פחד, תחושה שכאילו שום דבר לא בשליטה שלי, או המון כעס. וגם למה זה לא קורה? למה לעזאזל זה לא קורה? כל מה שהשתדלתי ועשיתי וזה לא נפתח. זה גם יכול להכניס המון ספק והיסוס או על המערכת הפנימית שלי או כלפי העולם. כן? אז בעצם אין לי יכולת שליטה על החיים שלי. אז בעצם כל דבר יכול לקרות. פתאום אתה מרגיש את השבריריות שבחיים. אתה מרגיש איזשהו מקום שאתה הולך על איזה קצה, וחלילה זה גם מקום שיכול לפתח חרדות. כי אם אין לי שליטה, אז מי כן שולט עליי? אז כל דבר, כל תרחיש יכול להתקיים, ואז הדמיון שם יכול להיכנס בממדים של פחדים, של חרדות, של תחושות מאוד חשוכות ולא נעימות ומחלישות המערכת. היכולת שלי לצעוד באי ידיעה. נכון, אין לי ביטחון, אין לי ביטוח של 100%. אין לי. שאלה איך אני כן מעניקה איזושהי יציבות למערכת, גם במציאות שיש לי יכולת להשפיע על הדרך, ואין לי שום אחיזה בתוצאה. אוקיי? תזכרו את העניין של נשיאת הפכים. זה דבר שהולך ללוות אותנו היום בשיחה. איך אני נושאת את שני ההפכים האלה, שבכיס אחד אני אומרת,
בשבילי נברא העולם, ומגיע לי שיהיה לי טוב, ואני עושה את ההשתדלות, ומתכננת ומארגנת ומקדמת דברים בשביל להשיג את הטוב שאני רוצה בו, ואיך מצד שני אני מכירה בזה שאני מוגבלת, אוקיי? שלא באמת הכל בידיים שלי. ש... שגם זבוב כאילו נולד עוד לפניי, כן? יש פה בבריאה וביקום סדר עדיפויות ואיזשהו מערך שאני לא חשופה ומבינה את כל המניעים, את כל הפרטים. אני לא, אני כן מוגבלת. אני גם מוגבלת ביכולות שלי. אני יכולה לעשות את ההשתדלות שלי, אבל אני יודעת שאני מוגבלת ביכולות שלי. לעתים הילדה הרגישה שעל מנת לקבל מקום, היא כמו צריכה להוכיח, אוקיי? ואם אני לא אוכיח שאני ראויה ואני בעלת זכות, אז בעצם יש מצב פה לשינוי. יש פה מצב להחלפה. המקום שלי, המערכת יחסים שלי עם הכוח האינסופי הזה, הוא בר שינוי, הוא בר החלפה. ואם כרגע יש טוב, אז הוא יכול להיות נורא נורא שברירי. אתם מכירים אנשים שהם מבוהלים כשטוב להם? זה יכול להיגמר כל רגע. כאילו, מה... הם לא נהנים מהטוב, אלא הם פשוט... הם מתרוצצים לוודא שאין אף אחד שהולך לפגוע בטוב הזה. וזה טבעי, וזה נורמלי. אני אומרת את זה בחיוך, אני לא אומרת את זה בביקורת. זה כל מיני קולות שעולים מאיתנו, ממקום מאוד מאוסס, ממקום שמתקשה לתת אמון שאני ראויה, ושמתקיימת ומתרחשת פה מערכת יחסים של הטוב והמיטיב שרוצה להיטיב לי, שברא אותי על מנת להיטיב לי. עוד רגע, אנחנו נגיע לזה, רק אני רוצה לסיים את הצד הזה. ובעצם ההנחת יסוד שלי, שכל קרבה שמתרחשת היא מוגבלת והיא מותנית, כן? בעצם זה אף פעם לא יהיה עד הסוף. תמיד יהיו חסימות, תמיד יהיו עיכובים, תמיד זה לא יהיה כמו הדמיון. והמקום הזה שאתה מרגיש שאתה תחת האח הגדול, שהתדר שם, תדר של דין, של גבורה, של קפדנות, כן? שמודדים אותי. רק אם אני אקיים, רק אם אני אעשה, רק אם אני אכבוש, אז יהיו מרוצים ממני, יטיבו לי, יאירו לי פנים, יבואו לקראתי, זה מאוד מאוד מצמצם את מרחב המחיה שלנו, ומקטין אותי, ומגביל אותי, ומאלץ אותי לפעול ממקום של המון המון מאמץ. ואני רוצה לעבור לטור הימני. איך אני מפתחת בתוכי מבט של זוג עיניים שאוהבות אותי. של זוג עיניים שחומלות עליי. שמקבלות אותי ומכילות אותי בכל זמן ובכל מצב. גם בזמנים של הצלחות ועלייה, וגם בזמנים של קושי וחוסר הצלחה. איך אני מצליחה גם בזמנים של קיבוץ לנשום ולדעת שיש פה מעטפת שמטיבה איתי. שיש פה מעטפת עדינה שממתינה שיתקדם בנחת, לא בקפדנות. יש פה מערכת שמכילה בתוכה גם את החולשות שלי, גם את התמונות הלא פוטוגניות שלי, שמכילה בתוכה גם את הפסולת שיוצאת ממני. מכילה בתוכה הכל, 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 ולא רק חלונות ראווה יפים ומרשימים וכאילו מושלמים כאלה, כן? שעשו להם הרבה פוטושופ.
איך אני מפנימה מסר שעל כל הפשעים, על כל הפסולת והטעויות והכישלונות, תכסה אהבה. איך אני ממש כמו רושמת בתאי הגוף שלי, למרות שהיו חוויות של אכזבה ופגיעה וריחוק הלב והסתרה, כבר השורשים שמהם אני יונקת את הקשר שלי עם המהות שבי, עם החלק אלוקא ממעל שבתוכי, כל ספוג בהמון המון אהבה, חמלה, עדינות, אמון בטוב שקיים בי. אמרו לי לקצר את הסלוגן שלי של הטוב שבך כבר כאן, כי בדור שלנו אנשים רוצים דברים מקסימום בשתי מילים, ולא היה לי שום מילה להפחית מהמשפט הזה. אז אני קמה בבוקר, שוהה עם הגוף שלי, שוהה עם המחשבות והרגשות והתוכניות, ומרגישה שהטוב שבתוכי, גם אם הוא חלקי, כאן, כאן. הוא איתי, הוא בתוכי, הוא מלווה אותי, הוא משגיח עליי, הוא מתבונן בי במבט לטווח רחוק, בעיניים רגועות, בעיניים שראו הכל, בעיניים רכות, עם המון המון עומק, שמסתכל דוך אל תוך הטוב, ולא מודד אותי, ולא שופט אותי, ולא מזלזל בי, ומייקר גם את הדרך, ומייקר כל פירור וגרגר של חול שאספתי, ומלקט את המחשבות הטובות שהיו לי, ואת הרגשות הטובות, וכל דבר טוב וטוב שיצא ממני, בטח כוונות לב טובות, בטח רצונות טובים, עושה בשקט בשקט, ובהמון המון עדינות. כי המבט שלו אליי הוא בהמון המון אמון ואהבה כלפי הטוב שקיים בי. הוא רואה את זה, והוא משוכנע לזה, והוא לא מתבלבל. הוא רואה דברים במידתיות האמיתית שלה. כשאני מסתובבת בעולם עם כזו מערכת יחסים, בין אם זה עם דמות אנושית, מוחשית בעולם הזה, מאחלת לכולנו שכל אחד מאיתנו יזכה לפחות לדמות אחת בחיים, שתתבונן בו בכזה מבט. וזה לא משנה מה התפקיד של הבן אדם, מה הכותרת שלו, אלא מפגש אמיתי וכנה, לפחות פעם אחת בחיים, עם זוג עיניים שמספרות לו, אני רואה. אני רואה את הטוב שבך. אני מאמינה לך. את באמת מאוד מאוד יקרה. וזה העיקר שבך. כשאני מסתובבת עם הזוג עיניים האלה בנוכחות, כן, שהן נוכחות בתוכי, אין לי פחד. המקום שלי לא מעורער, הוא יציב. יש לי הבנה שאני יודעת לקיים וליצור קרבה. יש לי הבנה ותחושת גוף למה הכוונה של חום לב. למה הכוונה שאני מרגישה שיש לי זכות להיות קיימת מעצם הקיום שלי. ויש ערך לקיום שלי מעצם הקיום שלי. בלי רשימות ובלי התניות ובלי תוכניות ובלי רק אם או רק כשאז, אלא כאן,
עכשיו, בצורה הזאת, ככה את ראויה, ככה, כמו שאת עכשיו, בצורה הכי אותנטית שלך, את ראויה, את טובה, וראוי לך שיהיה לך טוב. ראוי לך להעמיק עוד ועוד את הטוב שיגיע אלייך. לתת אמון שאת טובה ושראוי לך טוב. הדבר הזה מעניק המון המון ביטחון ויציבות, גם אם אני אדם צעיר וגם אם אני אישה בוגרת, אוקיי? את מתהלכת בעולם עם תחושה כפות רגליים שיש לך שורשים, שיש פה זוג עיניים טובות שעוקבות אחרייך, אבל לא עוקבות בקטע קפדני, אלא מלוות אותך, מאמינות בך, אוהבות, מחכות למפגש איתך, מחכות לרגע של שיח איתך, ממתינות כל רגע לזה שתצליחי לחדש ולתת קיום לקשר הזה, שתתפני ותרגישי את הזרימה, תרגישי את האור הזה שזורם בתוך הקשר הזה. מעניק המון המון יציבות ושייכות. אף אחד פה לא מנסה לקחת לי משהו שלא שלי. הוא מנסה בכוונה לשלוח לי דברים על מנת לפגוע בי. אתה נותן אמון בעולם, מתפתח בך את היכולת לתת אמון בטוב שבך, לתת אמון בטוב שמסביבך. בצער אני אומרת, אנשים פיתחו זוג עיניים סקפטיות, חשדניות, וגם המסכים שמשחקים, שמרחיקים אותנו זה מזה, הם מאוד מאוד מוסיפים לזה. ואני בדיוק מדברת על התנועה ההפוכה של התרחבות, של העמקה, של נתינת הזדמנות לקרבה אמיתית, כנה, פשוטה, אותנטית, בלי כל השיפוצים והעיבודים שהמסך מאפשר לנו לעשות, אלא משהו רך. יש, יש צורך בהרבה פחות הגנות ושמירה, כן? כשאתה מסתובב בעולם עם כזאת תחושה, כן? כי אתה נותן הזדמנות אמיתית לטוב לפגוש אותך. אתה פתוח לקראתו, אתה סקרן אליו, אתה מחפש אותו. מחפשת את הטוב בתוך המציאות, את נותנת אמון שהטוב הזה קיים, רק צריך למצוא אותו, צריך ללקט אותו, צריך לנהל איתו דיאלוג, הוא קיים כאן, לא צריך להמציא אותו. אני מוזמנת כל רגע בחיי להצטרף לטוב שקיים פה בעולם. ויש לי הרבה הזדמנויות לשבח את הטוב הזה, לגדל אותו, שהוא יתברך דרכי, אוקיי? אם קיבלתי משהו טוב מהאחר, יש לי אין סוף הזדמנויות ודרכים להעניק את הטוב הזה לאחרים, לעצמי, לאחרים, דרך המון המון ערוצים. בניגוד לילדה שכמו גם התנתה את הטוב שיגיע אליה, כן? אני רוצה מהסופר משחק אדום, בצבע אדום בקופסה צהובה. נשמה, אבל יש בצבע סגול בקופסה ירוקה. לא, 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 אוקיי? גם בתוכה התפתח נוקשות. הבוגרת מפתחת חשיבה ומבט מאוד מאוד גמיש. כשאני אומרת את המשפט מבט של אהבה, או יחס וקשר של אהבה, להכיר בזה שאהבה זה לא רק לב בצבע אדום. אוי ואבוי לנו שהוזלנו וצמצמנו את המילה הזאת ללב אדום, מקסימום פועם, כן? אהבה יש לה אין סוף של ביטויים, ולא רק ביטויים רומנטיים.
להשתחרר מהצמצום הזה. יש כל כך הרבה דרכים לאהוב. דרך דיבור, דרך מגע, דרך אוכל, דרך עשייה משותפת, דרך לימוד, דרך תנועה, דרך טבע, דרך חשיבה, דרך תפילה, דרך מבט עיניים. ואמרתי פה רק רשימה מאוד מאוד חלקית. יש כל כך הרבה ערוצים שדרכם יש לי אפשרות בתוך העולם הזה להעניק. ובאותה מידה יש לי כל כך הרבה ערוצים שדרכם אני יכולה לקבל. אהבה ניתנת גם דרך בריאות, דרך פשטות, דרך חיי שגרה, דרך יציאה מהשגרה. יש לה כל כך הרבה ערוצים שדרכם היא יכולה לקבל ביטוי. השאלה אם יש לי כלים וחושים לחפש את זה, לראות את זה. דיברנו על זה ואני שוב חוזרת על המילים האלה. להרגיש שאני ראויה מעצם הקיום שלי. להרגיש רגש טוב לקיום שלי, אוקיי? לתת ערך לקיום שלי. אני לא נמדדת. אני לא במבחן. אין עליי מצלמות שאחרי זה יזלזלו, יצחקו, יקפידו, ישפטו. זה לא זה. יש זוג עיניים רכות, טובות, שמחפשות את הטוב, מחפשות להיטיב, ממתינות בהמון המון סבלנות, אורך רוח ואמון, עד שאת תגלי את הטוב, עד שאת תרקמי שם קשר יציב עם הטוב שבך, ולא תתערערי, ולא כל רגע מישהו יבוא ויסיר מעלייך את השכנוע הזה, את המילים האלה, אלא זה יהיה קבוע בתוכך, זה ישתרש בתוכך. וגם אם יבוא גל, הוא בא על מנת להתנקות, לא להיבהל, להסכים ולקבל את אותו חלק קשה וחשוך שעולה מתוכי. פשוט רוצה גם להיות שייך. ואמרנו שבתוך הקשר הזה אין חלק שנשאר בחוץ. כולם ראויים להיכנס. גם יעל הלא מוצלחת, הנכשלת, הלא יודעת, הלא מבינה, הלא פוטוגנית. גם לה יש חלק בתוך הקשר הזה. וגם את החלקים האלה אני מחבקת ועוטפת, וכמו מאפשרת להם להיספג בהמון המון אהבה, שייכות וקרבה אליי. זה חלק מפסיפס החיים שלי, זה חלק מפסיפס האישיות שלי. אני מגיעה בלב פתוח, אני מגיעה בלב בטוח, בלי התניות. תמיד יש לי לאן לחזור, תזכרו את עניין המקום, אנחנו נדבר על זה. מקום, יש לי מקום לאן לחזור. אני נותנת את ההקלטה הזאת ביום ירושלים. ירושלים היא הלב, היא לב פועם, היא מקום. וירושלים מכילה בתוכה את כל הגוונים. את כל הגוונים, גם אם השכל האנושי שלנו והעין המוחשית שלנו באה ואומרת, אין מקום. לא, זה זר לי, זה שונה, זה אחרת ממני. אני מתנכרת, אני מרחיקה. כשאני עוצמת עיניים, אני יכולה להתרחב. כשעשיתי מלאכת התרחבות וקבלה, להכל יש מקום. להכל יש מקום. לכהן, ללוי, לישראל. לצדיק גמור ולמי שבצד השני. להכל יש מקום. ואם אני אצליח להפנים וממש להכות שורשים להבנות האלה בתוכי, וואו, זה חזק. נשימה זה דבר מאוד מאוד חזק. אני כמו מאפשרת זרימת חיים ומים חיים בקרבי. ואדם יודע שתמיד יש לו לאן לחזור. והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם. אוי לנו
לכך שאנשים, או להרגשה שאני משתכנעת אליה, שאומרת לי, אין לי לאן לחזור. אין לי מקום. לא רואים אותי. אני שקופה. אני לא ראויה. אני מדברת על המקום האחר, על המקום המדויק, ותמיד, תמיד יש לאן לחזור. תמיד יש מקום. תבינו את העוצמה של ירושלים, שהאחים שלנו בכל מקום שהם נמצאים בעולם, ירושלים קוראת להם, והם רוצים לבוא. הבת שלי עשתה עבודת שורשים, וראיינה את אימא שלי, שזכתה לעלות מיזד, מפרס, והיה להם ברור שהם מגיעים לירושלים. כמובן ששמו אותם בהתחלה באחד המעברות, ובדרך לא דרך, ובהלוואות, וסבא שלי, זכרונו לברכה, זכה לרכוש חנות ובית עם דמי מפתח, ובאו לגור בשכונת בוכרים בירושלים. הם היו מכוונים על ירושלים, וכששאלתי אותה, נכנסתי להם לתוך העבודה, אמא, את הבנת מה זה ירושלים? מה דמיינת? אז היא אומרת, אני לא יודעת, היא הייתה ילדה. ידענו שאנחנו באים לירושלים. לא ידענו מה זה, לא ידענו מה יש שם. ידענו שיש שם הטוב ואנחנו באים לירושלים. והטוב לא הגיע מיד. אבל סבא, עם ספר תורה בידיים, מהכפר הרחוק, דרך טהרן, דרך המעברה, עד ירושלים, נשא בידיים שלו ספר תורה. ואני מגיע עם הספר הזה ששמר עלינו, עם זה אני מגיע לירושלים. למקום הזה שמקבל הכל, ומכיל הכל, לביג מאמה שמחכה. מחכה לחבק את כל הבנים שלה ביחד. וכמובן שאי אפשר להגיד את השיעור הזה בלי המילה גמישות, ההפך מהנוקשות. וכשאתה נמצא שם, במקום הזה, שאתה מפתח בתוכך מבט של בת, שאבא חומל ואוהב מביט בה, כבבת עינו. הרב עובדיה יוסף אמר לרבנית ימימה מזרחי, בנות ישראל הם כבבת עינו של בורא עולם. אוי ואבוי למי שיעיז לפגוע בבנות ישראל. האחיות שלנו חטופות, אבל הם לא לבד. הם לא לבד. אני רוצה שתרגישו את הלב של ירושלים. הוא פועם. הוא פועם, הוא מחכה, הוא ממתין, הוא מתגעגע, הוא זוכר, והוא כל כך מצפה ומייחל לבוא ולהעניק חיבוק. תרגישו, מי שזוכה להיות בירושלים, תרגישי עטופה והיא שמורה והיא מחובקת. אז זרקתי את המושג של נשיאת הפכים. כשאתה אוהב, אתה מסוגל לשאת הפכים. כשאתה אוהב, ההפכים לא כל כך מאיימים עליך. ואתה מבין ששמה מתחילה המלאכה. לעתים אנשים כשמתקרבים לקשרים ומזהים הפכים, מזהים דברים שרחוקים מהם, הם משתתקים או שהם פשוט בורחים. כן, זה הפוך ממני, זה שונה, תופסים את הרגליים ובורחים. כשאנחנו מתפתחים, אנחנו מבינים שיש שם פוטנציאל לאושר, לגוונים,
ל- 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 לנוף יותר מרהיב, יותר מעניין, יותר מתפתח. יש פה הזמנה להתחדשות. כל צד יכול ללמוד ולהתפתח באותם אזורים שעוד לא התפתחו בתוכו. ברור שזה מורכב, ברור שזה קשה. הילדה חיפשה הרמוניה, ואהבה מאפשרת בזמן נסיעת ההפכים הרמוניה. אנחנו מכירים שיש פה משהו יותר גבוה מההפכים. אנחנו לא נותנים להפכים ולסתירות לקיים אותנו, לנהל אותנו, אלא אנחנו מכירים בזה שיש לנו את השם אלוקינו, שיש לו אין סוף של גוונים וביטויים בעולם הזה, אבל אותו אלוהים, אותו בורא, יש לו בסוף וגם בהתחלה ולאורך כל הדרך הוא אחד. השם אלוקינו, השם אחד, את האחד, והשורש שלך הוא טוב, והשורש שלך הוא שבראת אותי פה על מנת להיטיב לי. ולכן גם האין סוף גילויים שלך, שתמיד יהיו בגילויי פנים ולא בהסתרה, אבל גם הגוונים פחות בהירים, הם הכל יונקים מהטוב. ולכן אל לנו להשתכנע לקומת השכל שבא ואומרת, אם אני מבינה, אז זה עובר, ואם לא, אז אין לזה כניסה. לא, יש פה מדרגה יותר גבוהה. אוקיי? וכמו שכשאני אוהבת, אז אני עושה דברים שהם לא לפי חוקיות השכל. אוקיי? ואני יוצאת מהתבנית שלי. אז אנחנו מאמינים ורואים שגם הקדוש ברוך הוא לא מודד אותנו. יש פה אהבה שמתגלה ובאה לידי ביטוי בכל כך הרבה ערוצים. אני תמיד מחזירה אותנו למיקרו, לעולם קסום שמתקיים ומתרחש לנו בתוך הגוף. כל כך הרבה מערכות שסותרות זו את זו, ובכל זאת מצליחות להתקיים בהרמוניה. יש פה נשמה. יש לנו את המודע, יש לנו את התת-מודע, יש לנו גם את העל-מודע, שהוא זה שמקיים אותנו. המבט, מבט הרוח, מבט הרצון, מבט הטוב שרוצה להיטיב. בזה אנחנו מדמים לעליון. אדם מלשון דומה, אדמה לעליון. אנחנו דומים לבורא עולם. הוא לא נבעל מהסתירות, הוא לא נבעל מזה שכל אחד יש לו דעה משנו. גם אנחנו לא צריכים להיבהל מזה. אח שלי, אחותי, בלי קשר למה שהעין רואה ולמה שהאוזן שומעת, זה לא קשור. יש פה משהו הרבה יותר גבוה והרבה יותר עמוק. אנחנו מחוברים זה לזה עוד הרבה לפני כל הביטויים החיצוניים האלה. אנחנו נמשיך להיות קשורים וערבים זה לזה גם הרבה אחרי. זה לא קשור, זה לא העיקר. זה לא העיקר. וזה הנקודה שירושלים באה להזכיר לנו היום. יש מקום לכל אחד, גם אם הוא הפך וקצה קצה קצה אחר שלי. אנחנו רקמת חיים אחת, אנחנו גוף אחד, ואני לא יכול להתקיים בלעדיך. אני גם לא רוצה להתקיים בלעדיך. לא לניתוקים, לא לזלזול, לא לשיפוט. מקום, התרחבות, העמקה והחזקת תודעה שהשם הוא אחד, ושיש לי קשר אליך, גם אם אני לא מרגיש את זה. נתיבות שלום מביא את המשל לאדם שחולה, ואם יבוא אדם זר וירפא אותו וינתח אותו, הוא לא יתחשב בכמה צער הבן אדם צריך לעבור על מנת להתרפא. כן, אני באה בצורה עניינית, עם השכל, עושה מה שצריך. זה מערכת יחסים אחת, כן? ש... של אינטרס, שישמור לי וישמור לך, או כל אחד חי
אל תפגע בי, אני לא אפגע בך, כן? חייבת תן לחיות כזה, מכירים? זו מדרגה מסוימת שגם היא צריך לעמול כדי להגיע אליה, אבל יש מדרגה יותר גבוהה, שבה יש מערכת יחסים של אבא ובן, של אבא ובת. בת שצריכה להיכנס לניתוח. והמנתח הוא לא פחות ולא יותר מאשר אבא שלה. הוא הרופא, הוא המנתח. ואז היא נכנסת לניתוח ברוגע, בידיעה שמה שכואב לה גם יכאב לאבא, בידיעה שאבא ינסה בצורה המרבית מבחינתו כמה שיותר להפחית את הכאב ולזרז את הרפואה ואת ההחלמה ואת ההבראה. כי אבא מרגיש שאמו אנוכי בצרה, הוא מרגיש את הצער ואת הכאב של הבן שלו. בוא ניקח את זה לעקדת יצחק, בוא ניקח את זה למה שקרה לנו השנה. בורא עולם, השכינה הקדושה, נמצאים יחד איתנו בתוך הצער הזה. זה לא בניתוק, זה לא רופא שמנתק רגשות כשהוא נכנס לחדר ניתוח. הוא בא עם הלב והוא מנתח אותנו ומרפא אותנו, יחד עם הלב הפועם שלו, שמדמם, שבוכה, כואב. מי מאיתנו שזוכה להיות הורה, יודעת שכשיש כאב לילד, להורה זה לא פחות כואב אם לא יותר. עכשיו אני רוצה לנסות לעשות סיכום של הימים הכל כך גדולים האלה שעברנו ואנחנו עומדים לעבור. תלמידי רבי עקיבא, דיברתי על זה גם פעם קודמת. הוא רבי עקיבא שעמד ואמר בימים שלא ירד גשם, ימים של תענית, והוסיף את המילה, לפני המילה מלכנו, הוסיף בתפילה את המילה אבינו. הוא רבי עקיבא שהיה בן של גרים והוסיף את המילה אבינו, וזכה וירד גשם, זכות התפילה שלו. בא ועורר בשמיים את המערכת יחסים מהזווית של האהבה, של הקרבה, של הקשר שהוא בלי תנאי, של הזכות להיות קיימים פה, כי אנחנו הבנים שלך, שאנחנו ראויים לטוב ותכסה על כל הפשעים שלנו. הוא אותו רבי עקיבא עם מבט עמוק שצוחק כשהוא רואה שועל יוצא מבית קודש הקודשים. וכל חבריו בוכים, ואומרים לו רבי עקיבא, על מה אתה צוחק? והוא אומר להם, על מה אתם בוכים? אומרים, במקום שכהן גדול היה נכנס פעם בשנה, יוצא משם עכשיו שועל, ואנחנו לא נבכה על זה? מה שהעיניים המוחשיות שלנו ראו ב7 לאוקטובר, ולא נבכה על זה? לא נבכה על מה שהעיניים קולטות, המחשבה, האוזניים שומעות, החושים המוחשיים שלנו קולטים. לא נבכה על זה שאנחנו רואים בן שמתרחק. לא נבכה על זה? והוא אומר, אם הנבואה הזאת התגשמה, עכשיו אני גם בטוח שהנבואה השנייה של הנחמה, של ההתקרבות, של התיקון, של הגאולה, גם היא תתגשם. זה רבי עקיבא, שבא ומבקש מאנשי העיר שיערכו אותו, ואף אחד לא מוכן לארח אותו. והוא אומר, גם זו לטובה. גם זו, אני לא רואה, אני לא מבין, אבל גם זה לטובה, והולך וישן ביער. וכל מה שיש לו ביער זה החמור, נר ותרנגול. וגם הם בתחילת היער הוא מאבד הכל. מגיע רוח שמכבה את הנר, ורבי עקיבא עוצר ואומר, גם זו לטובה. כל מה שהשם עושה, הכל לטובה. אני לא מבין, אבל זה לטובה. ואז באים וטורפים לו את התרנגול, והוא אומר, גם זה לטובה. וגם את החמור. והלילה ממשיך בתוך יער חשוך, בלי הגנה, בלי רכב נייד, בלי שום דבר. ורבי עקיבא בתוך היער,
ומחזיק בתודעה הזאת שהכל לטובה. וכל מה שבורא עולם עושה זה לטובה, והוא בתוך החושך הזה, בתוך יער. אחרי שטרפו לו את שתי החיות, אחרי שנכבה לו הנר, והוא מחזיק בתודעה הזאת שבתוך החושך הזה הכל לטובה. אני לא מבין, החושים שלי לא משכנעים, אבל אני עוצם עיניים ואני אומר, בורא עולם, הכל בידיים שלך וגם זה לטובה. ואז מגיעים שודדים, ושודדים את כל העיירה הזאת, ושורפים אותה, מעלים אותה באש, ולא נשאר שם שום דבר. רבי עקיבא שהיה בחושך, החושך הסתיר אותו ולא פגעו בו. ואחד התלמידים של רבי עקיבא הוא רבי מאיר בעל הנס, שהיה גם האזכרה שלו, יום ההילולה שלו לא מזמן, בתוך חודש אייר, שבא ואמר לנו בין כך ובין כך, פרועים אתם בנים, אתם פרועים בנים, לא משנה מה. אי אפשר לטשטש, להקטין, לצמצם, לשנות מערכת יחסים של אבא ובן, של אבא והבת שלו. יש מקום לכל אחד, על כל הצורות שלו. זה לא קשר שאפשר לנתק אותו. והוא אותו רבי מאיר, שהמשיך להיות תלמיד של האחר, של אותו אחד שנכנס לפרדס, אלישע בן אבויה, ויצא כופר מהחוויה הזאת. רבי מאיר ממשיך לינוק ממנו תורה ולקבל ממנו, ויודע עד איפה. זה רבי מאיר. כי הוא מכיר שבאדם הזה, גם שמצעיר ואומר דברים, בתוכו יש עדיין טוב. ואנחנו מגיעים לרבי שמעון בר יוחאי, שהיה יום ההילולה שלו שבוע שעבר, יום ל"ג בעומר. רבי שמעון בר יוחאי מוריד את הזוהר הקדוש ומגלה לנו את האין סוף גילויי האהבה בין כנסת ישראל לבין הקדוש ברוך הוא. בין קודשא בריחו לישראל. הקדוש ברוך הוא מפליג ומגלה לרבי שמעון אין סוף של צורות אהבה דרך ספר הזוהר, שדרכם בורא עולם אוהב אותנו. וזה דבר שמוריד המון המון שמחה. הידיעה שמי שברא את העולם ומקיים את העולם ומשגיח על העולם, אוהב אותי. וזה עיקר הקשר שלו כלפיי. מספרים על רבי שמעון בר יוחאי, שנתכנסו כל החברים שלו עם רבי שמעון בר יוחאי להידרה, להתוועדות, כן? כולם פתאום שמעו איזשהו קול של פמליה של מעלה, שנתכנסה עמהם. והדבר הזה ממש גרם להם לנקישות. הם התחילו לרעוד בברכיים שלהם. ונורא נורא נבהלו ופחדו, כן? נכנס בהם איזו יראה. ורבי שמעון שמח ואמר, שם שמעתי שמעך יראתי. זה פסוק מספר חבקוק. ורבי שמעון ממשיך ואומר, שם בספר חבקוק היה נאה להיות ירא, להיות מפחד. הדרך שבה אנשים עבדו את בורא העולם היה דרך היראה, דרך הגבורה, כן? אבל אנחנו פה ברגע זה, בהתוועדות הזאת, בדור הזה, וזה נמשך עד לימינו, אנו עובדים אותך דרך ערוץ אחר, דרך שביל אחר. אנחנו יונקים את הקשר שלנו איתך דרך שורש אחר, שהוא שורש האהבה. ורבי שמעון אומר, אבל אנחנו, באהבה תלוי הדבר. הקשר שלנו תלוי באהבה שלך אלינו.
תלוי כמה נעמיק ונכיר ונשתכנע ונרשום בתוכנו שבורא עולם אוהב אותנו כבנים, אוהב אותנו כבנות שלו, אוהב אותנו כבבת עינו, ולא מסיר מאיתנו את מבטו ואת השגחתו ואהבתו לרגע. לרגע. ואהבת את השם אלוקיך, זה אהבה שלנו אליו, וכתוב מאהבת השם אתכם. אהבתי אתכם, אמר השם. בימי חבקוק מידת הגבורה, אבל בימינו אנחנו, הכל תלוי באהבה. באהבה תלוי הדבר. הקשר שלנו תלויה באהבה עם בורא עולם. האם אני אעמיק ויעשה שם מלאכה של העמקה של אהבת הקדוש ברוך הוא אותי, ואני אבין ויכיר שהכל, כל לטובה, גם אם החושים שלי מספרים אחרת, למי אני הולכת להשתכנע. ובזוהר הקדוש, כל ספר הזוהר הוא מלא בהפלגת אותה אהבה שאוהבים ישראל את הקדוש ברוך הוא, ושאוהב הקדוש ברוך הוא את ישראל. וכתוב שמה בספר הזוהר, שאם היו יודעין בני אנוש את גודל האהבה שאוהב אותם הקדוש ברוך הוא את ישראל, היו שואגים ככבירים, כאריות, מרימים את המלבוש שלהם ורצים. והיו משתגעים, כמשתגעים מגודל האהבה. כן, עד כדי כך. אם היינו באמת נותנים רגע את הדעת ואת השהייה בתחושת האהבה של הקדוש ברוך הוא אותנו. בעל שם טוב נותן לנו כלי, את כלי הצלחה, הצל, כן? ואומר, תעמיק, תפתח, תרגיש, תזהה בחיים שלך את המערכת יחסים הזאת של האבא והבן. כמו שאתה תפעל, כמו שהצל של האדם פועל בהתאם לתנועות גוף האדם, כך גם תתפתח מערכת יחסים הדדית בינך לבין בורא עולם. אם אתה תפנה אליו באמון לאהבה שמתקיימת ביניכם, אתה תפגוש את האהבה הזאת. אנחנו צועדים אחרי רבי שמעון ליום הפטירה, ליום ההילולה של ימימה אביטל, שהיא הורידה את התורה הזאת לקומת הנפש, לקומת הרגש, לאותם רגשות שברגעים יכולים לשכנע אותנו שאני כאן ואני בבדידות, ואין אף אחד שמבין אותי, ואין לי מקום בעולם הזה. וימימה מלמדת אותנו צעד אחרי צעד איך ליצור רקמה, רקמת חיים, רקמה שיש בה פעימות לב, שאני יכולה ממש לחוש בתוכי ומעליי את אותה מערכת יחסים עם המהות, עם החלק אלוקא ממעל שבתוכי, ולפתח שם מערכת יחסים יציבה, יקרה, שיודעת לייקר את הטוב קיים. אותה בקשה שלה, הנחיה שלה, של לאסוף מלאכות, של לתעד את המלאכות, של לתעד את הטוב שקיים, זה להגשים את השמח בחלקו. תהי שמחה בחלק שלך, בחלקיות שקיימת בך. אל תחכי ותמתיני ותצפי ותתני למושלם, אלא כבר עכשיו בחלקיות הזאת יש טוב, ותשמחי בטוב הזה, תכירי בו, תתני בו מקום, תתני לו מקום, תתרחבי, תעמיקי, תרשמי את זה בתוכך. יש בתוכך טוב, תחפשי אותי, תחקרי אותו, תהי שמחה בחלקו. וכל חלק חשוך שעולה בתוכך, הוא עולה על מנת להתקבל.
הוא עולה על מנת שתתני לו זכות להיות קיים בתוכך. תגידי לו שהוא ראוי, שאני ראויה להיות קיימת גם בזמנים חלשים, גם בזמנים שבהם המערכת שלי משכנעת אותי שאין זכות ואין למה, ואני לבד ולא שייכת. גם שמה יש לי זכות להיות קיימת. והחלקים האלה עולים על מנת להתנקות. תפני אליהם בהמון חמלה, בהמון אהבה, בהמון סבלנות. אל תאחזי בתוצאות, זה לא שדה העבודה שלך. תשקיעי בדרך, תוסיפי אור בתוך שבילי המלאכה שלך. תחקרי את הטוב הקיים, תחקרי ותייקרי, תלקטי את הטוב. תשתחררי מהדמיונות של ההשוואות והתמונות הקונקרטיות, ככה ציפיתי שזה יהיה. ותכירי בזה שזה יכול להופיע בעוד כל כך הרבה דרכים, בעוד כל כך הרבה צורות. תסכימי להיפגש עם הטוב שקיים סביבך ובתוכך. רגע לפני השיעור חשבתי על זה שכל הדמויות האלה והזמן הזה, אנחנו גם ביום ההילולה של שמואל הנביא, אותו שמואל שזכה עוד כעובר להיות עטוף, עטוף, עטוף בלבוש של תפילות ואהבה וקשר עם בורא עולם. אמא שלו חנה שקבורה בסמוך אליו, בציון של שמואל הנביא ליד שכונת רמות בירושלים. היא זו שהתפללה והבטיחה ונדרה שהילד הזה יהיה ילד של השם. והיא בעוצמות שלה הצליחה לקיים את הדבר הזה. וכעבור 3 שנים היא תפרה לו את הבגדים שלו והביאה אותו אל המשכן, אל שילה. ושם הוא גדל. והיה לו אהבה גדולה מאוד לירושלים. והיה לו אהבה מאוד מאוד גדולה לאותו שאול המלך, שהוא משך אותו למלך. וכל כך רצה שהוא ימשיך. והתקשה לתת את המלוכה לדוד. הוא אותו שמואל שזכה שאותו מלבוש שאימו תפרה לו, שהיה ספוג בהמון אהבה ובהמון המון אמון ומסירות. הבגד הזה ליווה אותו, והוא זכה לתקן את הבגד שבוגד בנו. בכל תקופה מסוימת אנחנו נפרדים מהבגד. הוא זכה לתקן שם שהבגד שלו לא יבגוד בו, וילווה אותו לאורך כל חייו. הוא הצליח לתקן, כן? לתקן משהו כל כך עמוק. העיניים, המחשבה מבינה שבגד זה דבר שבוגד. שמואל הנביא לא התרשם מזה, וזה לא פעל עליו, וזה ליווה אותו כל ימיו. זה גודל של אהבה, שאני יכול לשנות מציאות כשאני אוהב. אני יכול לראות דברים במידתיות אחרת. אני יכול להסכים להתרחב ולקבל גם דברים שהם שונים ממני, ולא להיבהל מזה, ולראות את היופי ואת האושר שבזה, ולהרגיש את הקסם הזה שבה השכינה נמצאת יחד איתי. כי רק דרך הנשמה אפשר לתקן את הנפש. זה משפט של ימימה. נפש אי אפשר לתקן בקומת הנפש. ולכן כל עולם הטיפול כשהוא לא קשור לרוח הוא מוגבל. הוא מתקן, אבל עד נקודה מסוימת. ואם רוצים לתקן במדרגה הבאה שאנחנו כבר, אני מרגישה שאנחנו בשלים אליה, צריך לתקן את הנפש דרך מדרגת הנשמה. דרך להזכיר לנשמה את הטוב שיש בה, את האינסופיות, את חיבור שלה אל העל מודע שבה, אל הטוב שבה. ודווקא מהנקודה הזאת יהיה אפשר לרומם, לגדל, להצמיח, להתפתח. וזה הרגע שבו חווים את השכינה. שבו גם בתוך בני זוג שנזכה, גם בתוך הבתים שלנו, יש בי הסכמה לקבל
שני דברים שסותרים זה את זה, במתינות, באהבה, בנחת, ברגע הזה אפשרת לשכינה להיכנס. וואו, אז רק התחלנו מרבי עקיבא שתיקן דרך מחזה קשה של עיבוד של 24,000 תלמידים. עברנו דרך רבי מאיר בעל הנס, זכותם תגן עלינו. עברנו דרך רבי שמעון בר יוחאי, שהוא עצמו עבר תיקון, 13 שנים היה במערה. אחרי 12 שנים הוא יוצא, והוא ובנו אלעזר שורפים, כשהם רואים אנשים שלא לומדים תורה ומבזבזים, כן, את הזמן על עבודת אדמה, הם שורפים את האנשים האלה, כי הם הסתכלו על העולם דרך מבט הדין, דרך עיניים של דין. ויוצאת בת קול ואומרת להם, יצאתם להחריב לנו את העולם, תחזרו למערה. הם חוזרים לעוד 12 חודש, לעוד שנה, שבה הם מעמיקים את קשר האהבה והסבלנות של בורא עולם כלפינו וכלפי התיקון שלנו. הם מבינים שעל הכל, על כל הפשעים, תכסה האהבה. שהקדוש ברוך הוא פונה אל העולם הזה, כל כך רוצה שנתקן, אבל הוא גם ספוג בהמון המון סבלנות ואמון וכבוד כלפי עצב שלנו. כשאני רואה מישהי שאוחזת, מישהי שקשה לה, מישהי שעוד לא תקנה בנקודה מסוימת, או בתוכי כמובן, לא לפנות למקום הזה בהקפדה, לא לפנות במקום הזה בזלזול, בשיפוט, לא. להוסיף שם חום לב, להוסיף שם חמלה, להוסיף שם הבנה, והמון המון אמון שבורא עולם יבחר, ייפתח, יתרחש. תיווצר שם השגחה, אני יכולה שם להוסיף בתפילות, לא ממקום מתנשא, ממקום שאני מכירה את זה בתוכי. את המקומות השבורים, וכמה חשוב לי שיהיה שם בן אדם לידי, בן אנוש, מילים, קולות, מבט של אהבה, של סבלנות, של מתינות, לא של דוחק. תנאים שמאפשרים ללב להתרפא. רבי שמעון בא ומביא לנו את האור הגדול של אור הזוהר הגדול שבא ואומר הכל אהבה, כל אחד. תכירו, תיתנו לזה נוכחות, תגדילו את המקום הזה, ותכירו שיש לזה אין סוף של ביטויים. ימימה מורידה לנו את זה לקומת הנפש, כמו זוג ידיים שנושאות אותנו, גם כשאנחנו במצבים מאוד מאוד חלשים. גם כשאנחנו משתכנעים לכל הקולות הכל כך מחלישים בתוכנו, הכל כך לא נותנות אמון ומייאשות. וירושלים, ימימה מאוד מאוד הייתה אוהבת את ירושלים. מאוד מאוד. ימימה כמו נושאת אותנו אל המקום, אל ירושלים, ומניחה אותנו במקום, בדיוק, בחיבורים, בשורשים, בהכרה שלכל אחת מאיתנו יש ביג מאמה, יש אמא שכינה שעוטפת ומחבקת. לכל אחד מאיתנו טבוע בתוכנו מבט עיניים של אבא אוהב, מחכה, מייחל, מתגעגע ומאמין. אנחנו צועדים מהמקום הספוג האהבה הזה, ספוג שכל כולו ספוג באהבה, ומאפשר ללב להיות פתוח, לזכות, לצעוד לקבלת התורה. עם הרועה הנאמן, משה רבנו, שנזכה לקבל, שנסכים לקבל, שנסכים להכרה שאנו ראויות לקבל טוב ולהמשיך ולהעניק אותו הלאה. אוהבת אתכם מאוד.
זו זכות גדולה מאוד בשבילי, שמתאפשר לי להביא לכם ולמסור לכם את המילים האלה. יעל גתנו, טוב שבך כבר כאן. תודה רבה. להתראות.